אחלה ספר דרך אגב. קראת? לא. גם הספר! הספר עבורך מתנה. כל האומנים שהיו פה קיבלו ספר? אכן. ושובר מתנה! מתנה עצתי מעצתי. צחוק, צחוק, אבל ברצינות. מה לדעתך היה הרגע השיא בקריירה שלך עד עכשיו? חוץ מהרעיון הזה כמובן. התקשרת עליי יותר, אמרת לי, זה שי? שי? אני, כן! לתוכנית שלך? שכולם היו וקיבלו ספר? וגם ספר? צחוק צחוק אבל ברצינות זה נכון. הספר הנפלא של שי גלבר עכשיו בחנויות שנמצאות בקרוב לבית אחר. יום ללא צחוק הוא יום מבוזבז, יום ללא שנץ הוא יום מבוזבז. זה המילים הכי נכונות שיצאו לך מהפה אי פעם.